למנצח על מות, לבן מזמור לדוד, אודה אדוני בכל ליבי, אספרה כל נפלאותיך, ושמחה ואלצה, וח, אזמרה שמך עליון, בשוב אויבי אחור יכשלו ויובדו מפניך. כי עשית משפטי ודיני, ישבת לכיסא שופט צדק, גערת גויים, איבדת רשע, שמם מחית לעולם ועד. האויב תמו חרבות לנצח, וערים נטשת, אבד זכרם אמה, ואדוני לעולם ישב, כונן למשפט כיסאו, והוא ישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במי שרים. ויהי אדוני משגב לדח, משגב לעיתות בצרה, מבטחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני. זמרו לאדוני יושב ציון, הגידו ועמים עלילותיו, כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת הענבים. חונני אדוני, ראה עוני משונאי, מרוממי משערי מוות. למען אספרה כל תהילתך בשערי וציון, אגילה בשועתך, תבעו גויים בשחת עשו, ברשת זו תמנו, נלכדה רגלם, נודע אדוני משפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע, גיון סלע, ישובו רשעים לשאולה, כל גויים שכחי אלוהים, כי לא לנצח ישכח אביון, תקוות עניים תובד לעד, קומה, אדוני על יעוז אנוש, ישפטו גויים על פניך, שיטה אדוני מורה להם, ידעו גויים אנוש, המה סלע. למנצח על מות לבן מזמור לדוד. דבר אחר, על מות לבן על מיטת הבן. כל הימים שהיה הבן קיים, היה דוד יודע שליבו של הקדוש ברוך הוא עליו, כיוון שמת ידע שאין ליבו עליו. עודה השם בכל ליבי, עודה השם בכל ליבי ביצר הטוב וביצר הרע, שלא יהיה ליבי נוקף. אספרה כל נפלאותיך, פליאה זו יש בה לשעבר, ויש בה בעולם הזה, ויש בה לעולם הבא. לשמחה ואין לו צווח, וח בתורתך, ובח בשועתך. אז אמרה שמך עליון, שמך המעולה. בשוב אויבי אחור, רבי יודן אמר שחזרו לגנותן כמות שהיו, רבי פנחס אמר שחזרו לאחוריהם. עדה עוד הכתיב, ומלך בא אל שאול לאמור, מהרה ולך. דבר אחר, אמר רבי הונא, כשחזרו לבושת, במה שמתוקנת להם, לעתיד לבוא. אתיה כהעידה, אמר שמואל, לעתיד לבוא, באין האומות, ומתחפתין לפני אלוהיהם, ואין בהם כוח להצילם שנאמר, ישבעו ואין מושיע, ואחר כך חוזרים, על הקדוש ברוך הוא שנאמר, על השם ולא ענם, יכשלו ויעבדו מפניך, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אפילו אין באדם אלא אותו חטא, שנכנסו בביתך והחציפו פניך כנגדך, יכשלו ויעבדו. כי עשית משפטי ודיני, זה אחד מחמישה דברים הכפולים במקרא, משפטי ודיני, ישבת לכיסא שופט צדק, גערת גויים, איבדת רשע, שמה מחית לעולם ועד. זכור את אשר עשה לך עמלק, רבי לוי פתח, גערת גויים, איבדת רשע, גערת גויים זה עמלק, דכתיב, ראשית גויים עמלק, איבדת רשע זה עשיו, דכתיב, וקראו להם גבול רשעה. אם יאמר לך אדם, יעקב ובכלל אמור לו איבדת הרשעים אין כתבכן אלא רשע שמם מחיתה לעולם ועד שנאמר תמחה את זכר עמלק שמם מחיתה לעולם ועד ויילון לינון חייב היה דהה לא יקומון לאחיה בעלמה ולמקם בדינה
אוי להם לאותם הרשעים, כי לא יקומו לתחיית המתים אפילו כדי לעמוד בדין. דאו דכתיב, וימחו מן הארץ, כמו שאתה אומר, שמה מחית לעולם ועד, ואפילו למקם בדינה לא יקומו, שאפילו לעמוד בדין לא יקומו. האויב תמו חרבות לנצח, יעקב נטיל ברזה דילי תרין ירחין, ניסן ואייר. ואת כליל איו ברזה דסיוון דיו תאומים. יעקב לקח בחלקו 2 חודשים, ניסן ואייר ותיקנם, ונכנל בסוד חודש סיוון שמזלו תאומים, כתאומים הכוללים 2 כוחות יחד. עשיו נטיל ברזה דילי תרין ירחין, תמוז אב, ואיו לא השתכח ותעביד. דאה אלול לב דילהו, ואפילו אב 9 יום אינון דילה ולא יתיר, ואת אביד ולא השתכח, ולאו איו ברזה דתאומים, אלא את פרש לחודה וסתה לסתרה אחרה, באפיסה ושממו, כמד העת אמר האויב, תמו חרבות לנצח. עשיו לקח בחלקו 2 חודשים, תמוז ואב, ולא תיקנם, ונאבד, ואין כוחו, נמצא שערי אלול אינו שלו, ואפילו באב 9 ימים שלוהם, ולא יותר, אלא פרש לבדו והלך לו לסתרה אחרה, במקום אפס בשממה, כמו שנאמר, האויב תמו חרבות לנצח. האויב תמו חרבות לנצח, והשם לעולם יושב וכו'. רבי לוי בשם רבי אחא בר חנינא אומר, בר חיננה אומר, כל זמן שזרעו של המלאק בעולם, לא השם שלם ולא הכיסא שלם. עבד זרעו של המלאק, השם שלם והכיסא שלם. מה הטעם? האויב תמו חרבות לנצח. מה כתוב אחריו? לעולם יושב כונן למשפט כיסאו, הרי השם שלם והכיסא שלם, אמן וכן רצון. השם לעולם יושב כונן למשפט כיסאו, קומה השם אלוקים, שפטה הארץ, עבר את אלו הרשעים, ותהיה בעצמך מלך ושופט, שנאמר, ואדוני לעולם יושב כונן למשפט כיסאו. רבי חזקיה אבא אזיל באוכה, ואבא אמר רבי יוסי בר חלפתה, קמו למזל בתר פלגות לליה, שמע סדר נעימות קל גלגלי חיותה דעינון משבחן שירתה קודם אלא הנה, עד דארכין עודנה, שמע קל תושבחתה נעימותה דהבו אמרי, והשם לעולם יושב. קמו ללכת אחר חצות ליל, שמע רבי יוסי, הדר נעימות כל גלגלי חיות הקודש שמשבחים בשירה לפני אלוקינו, עד שהטה אוזנו, שמע כל 7 נעים שהיו אומרים והשם לעולם יושב. אמר לרבי חזקיה, ברי בני, שמעת כלום? אמר לה, קל נעימותה ומין נעימותה ותשבחתה מהי פסוקה דשמאית, כהן ידענה פירושו, כל נעים שמעתי ומין הנעימות והשבח מאותו פסוק ששמעתי, עכשיו אני יודע פירושו. דכתיב, והשם לעולם ישב כונן למשפט כיסאו. ובכל שעתה ושעתה לדייני דינה, שחיטה דקוצה ברכו דאו קורסה יקרה מתקנן תמן, שבכל שעה שדנים דין, שכינת הקדוש ברוך הוא, שהיא כיסא כבודו נתקנת שם, שנאמר כונן למשפט כיסאו. אמר לידת איזו היא משמרה ממלאכי השרת אמרידה, אמר ללב, אמר למשמרת אותם המלאכים הנקראים, אלוהים היא, נתניה 10 משמרות של מלאכי השרת איקה ברקיעה, בתחילת משמרה תליטאה, נסבין שירתה אינון דנקראים אלוהים. בתחילת משמרה שלישית לוקחים עצמם לומר שירה אותם הנקראים אלוהים, ואמרי, והשם לעולם ישב וכו'. כונן למשפט כיסאו, שמשהו דיבר על צדק ומשפט בדין וממשיך, למה בגין דקוצה ברוך הוא שכיח תמן, כגוונה דיו עביד לטאטה, כגוונה דילה ממש עביד לאלה, כיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא במקום המשפט, וכמו שהדיין עושה למטה, כמו כן ממש עושה הקדוש ברוך הוא למעלה ומפרש. ותח הזה, הוא בוראה, קוצה ברוך הוא שווה קורסיה דדינה בשעתה דדייני יתבין, הדעות הכתיב כונן למשפט כיסאו, ומתאמן
תתקנן קורסה דקוצ'ה בריחו, אומן איו קורסה, אלין אינון צדק ומשפט, הדאו דכתיב צדק ומשפט, מכון כסאיך, אומן דדאין דינה באלה מדן, בקורסה דמלכה, ואי פגים חד מן איו, כאילו פגים לקורסיה דמלכה, וכדין קוצ'ה בריחו, הסתלח מביניו דדעני, ולה קיים בדיניו. בואו ראה, הקדוש ברוך הוא שם כיסא הדין בשעה שהדיינים יושבים. כמו שנאמר, קונן המשפט כיסאו, ומן הדין נתקן כיסאו. מהו כיסאו? צדק ומשפט, כמו שנאמר, צדק ומשפט, מכון כיסאיך. והדן את הדין צריך לחשוב עצמו שהוא דן, הוא יושב על כיסאו של המלך. ואם פוגם אחד מהם מצדק ומשפט, כאילו פוגם בכיסא, המלך, ואז הקדוש ברוך הוא מסתלק מבין הדיינים ואינו עומד בדיניהם, ומה יאמר? אתה אקום יאמר השם, ורוחה דקוצ'ה אמר, רומה על השמיים אלוקים. ויש פה תבל בצדק, כל השבעין חביבין לעולם, בארצות שביעית חביבה, ארץ, אדמה, ערכה, גי, צייה, נשייה, תבל, הוא הארץ השביעית, וכתיב, וישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במי שרים. וישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במי שרים, הקדוש ברוך הוא דן את ישראל ביום, בשעה שהן עסוקים במצוות, ואת האומות בלילה בשעה שהן בטלים מן המצוות. וישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במי שרים. מהו במישרים? אמר רבי אלכסנדרי, דן את האומות במישרים שלהם ברחב, ביתרו, ברות, כיצד, אומר לאומות העולם, למה לא קרבת אצלי? והוא אומר שהייתי רשע מוחלט והייתי מתבייש, והוא אומר לו, וכי יותר היית מרחב שהייתה ביתה בקיר החומה, הייתה מקבלת את הליסטים ומזנה מבפנים, וכשנתקרבה אצלי, לא קיבלתיה ועמדתי ממנה נביאים וצדיקים, אלא יתרו כומר היה לעבוד הזרה, כשבא אצלי לא קיבלתי אותו, והעמדתי ממנו נביאים וצדיקים, אלא רות המואביה, כשבאת אצלי לא קיבלתי אותה והעמדתי ממנה מלאכים, והיא השם למשגב לדח. אמר רבי יוחנן, כל מקום שנאמר דל, דח, מח, עני ואביון, בישראל הכתוב מדבר, שאין עניות זזה מהם משחרב בית המקדש. והיא השם משגב לדח דבר אחר, דלד, למד, דלד, אמר הקדוש ברוך הוא, דיברתי להקים דל. זה ראשי תבוא דלד, למד, דלד. או דל להקים דיברתי. מפני שכל בני אדם שונאים לדל, ואין מי שאוהב לדל, אלא אני בלבד. ובני אדם מבזים לדל, ואין נשמעים דברי חוכמת דל שנאמר, וחוכמת המסכן בזויה, ודבריו אינם נשמעים, ואני בעצמי משגב לדל, שנאמר, ואי השם משגב לדח, וכשבא לפני דל בתפילה, איני משיבו מלפני רקם שנאמר, על ישוב דח נחלם, ואני מקרב אצלו שכינתי בכל יום ויום שנאמר, קרוב השם לנשברי לב, ואין נשברי לב אלא עניים, וכל האותם אוזנו מלשמוע צעקת דל, אין לקדוש ברוך הוא עונה לו, בשעה שהוא צובח לפניו בכל זעקה ומרה, שנאמר, אותם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה, ולא עוד אלא שאינו מביט. הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע אלא לדל, שנאמר ואל זה אביט אל אני בניך רוח. וערב לפני כל דבריהם יותר מכל בני האדם, שנאמר כי שומע אל אביונים אדוני ואת אסיריו לא בזה. ואי השם משגב לדח משגב ליטוט בצרה. כתוב על המן לא, ולא תותירו ממנו עד בוקר. כשם שאיני משייר נשמה בבחורי מצרים, כך לא תותירו ממנו עד בוקר. משל למלך שאמר לבניו, היו יודעים שאני דן דיני נפשות, ומחייב, הקריבו לי דורון, שאם תעלו לפני לבימה, אשר כיסא המשפט מוצב עליו, שאעביר אלוגין, כתב האשמה שלכם לאחר, ככה הקדוש ברוך הוא לישראל בדיני נפשות אני מתעסק, ומודיע אני האח אני חס עליכם ברחמים, בדם פסח ובדם מילה, אני מחפר על נפשותיכם שאני עובר בתוך מצרים קשה היא, שהעברה שאני עובר בתוך מצרים קשה היא,
שנאמר ועברתי בארץ מצרים, וכן ישראל אומר ויהי אדוני משגב לדך משגב לאיתות בצרה. ויפתחו בך יודעי שמך, ויפתחו בך יודעי שמך מהיכן מין לא עזבת דורשך השם. כי דורש דמים אותם זכר, אין מזכירים זיכרון ומלכות ושופר של פורענות, זכרון תכתיב, כי דורש דמים אותם זכר. כי דורש דמים אותם זכר לדוד ריבה השם את יריבי. זהו שאמר הכתוב, לכן שמעין הזאת ענייה ושבורה ושחורת ולא מיין, אלא ממה את שיקורת מצרות ולא מיין הרבה. לפי שעומדים עליי ואין לי מי שילחום בעדי אלא אתה, וכן הוא אומר כי דורש דמים אותם זכר. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אם אין אתה עומד לי, אין מי שיעזור לי, כי דורש דמים וכו'. ענני השם וכו', למען הספרה וכו'. כי דורש דמים אותם זכר. כשיבוא הקדוש ברוך הוא לתבוע דמו של רבי עקיבא, הוא תובע דמו של בן קופיה, שר רומי אחד שריחם על היהודים והרגו הרומאים. כדיל הלן, מה הוא לא שכח צעקת ענבים? אינו שוכח דמן של ישראל מיד העובדי אלילים, ולא דם צדיקים שנהרגו בימי גזרה, כגון רבי עקיבא וחבריו, בן עזאי ורבי יהודה הנחתום, ועתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע דמן של רבי יהודה הנחתום ושל בן קופיה, שפעם אחת גזר מלכות גזרה, שיהרג רבי יהודה הנחתום. מה עשה בן קופיה? עשה עצמו דיין ודן אותו, וכשהוא בא ליתן לו ספקולה גזר דין הריגה, גזר שישחטו אחר תחתיו ויעשו אותו חתיכות חתיכות ויעלו אותו. ורץ איזה בעל לשון הרע ואמר שלא נהרג רבי יהודה הנחתום, וגזר המלכות שיהרגו שניהם ונהרגו שניהם. ועתיד הקדוש ברוך הוא לתבוע דמן, שנאמר כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים. מה הוא לא שכח צעקת ענבים? רבי אבאו בשם רבי אלעזר אומר, כל צדיק וצדיק שעובדי אלילים הורגים אותו, כביכול הקדוש ברוך הוא כותב בפרופירה, בגלימה שלו, שנאמר, ידין גויים, בגויים מלא גוויות, והקדוש ברוך הוא אומר להם, למה הרגת פלוני ופלוני? והם כופרים ואומרים לקדוש ברוך הוא, לא הרגנו, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מוציא פרופירה שלו, ודנן ונותן פרופירה, איפופוסין גזר דין, הווה לא שכח צעקת ענבים. חונני השם אין כתבכן עם שתי נונים, אלא חונני עם שלושה נונים. שלושה נונים כנגד שלוש מלכויות. רע. ראה עוני משונאי, כמו שאתה אומר, ואת אסב סניתי מרוממי משערי מוות מגהנם, וכשתעשה לי כן כמו שכתוב למעלה, אספרה כל תהילתך, כשתחזר שכינתך, כאשר כתוב למעלה, אגילה בישועתך. אמר רבי אבאו, זה אחד מחמישה מקראות שישועתן של ישראל היא ישועתו של הקדוש ברוך הוא. נודע השם משפט עשה. תניא, אמר רבי שמעון בן יוחאי, אמתי שמו של הקדוש ברוך הוא מתגדל בעולמו? בשעה שעושה מידת הדין ברשעים, ואית לקריין סגיין. ראיות רבות מהפסוקים, וכתיב נודע השם משפט עשה. נודע השם משפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע, למנצח בניות מזמור לאסף, שיר נודע ביהודה. זה שאמר הכתוב נודע השם משפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע, אין הקדוש ברוך הוא מתוודה בעולמו, אלא על ידי שהביא יסורין על הבריות. שנאמר נודע השם משפט עשה, ואף על פי שהוא מביא את היסורין, מוזג את עולמו משפט עם רחמים, שנאמר נודע השם, השם השם, כל רחום וחנון. נודע השם משפט עשה, בפועל כפיו נוקש רשע, היגיון סלע. דבר אחר, אז ישיר משה, עדה עוד הכתיב, נודע השם משפט עשה, מדבר במצרים, שעשה הקדוש ברוך הוא בהם משפטים במצרים, ועל הים, ומה הוא נודע השם כדכתיב, וידעו מצרים כי אני השם, בשעה שעשה הדין לפרעו, שכן כתיב אחריו, בכבדי בפרעו, וכתיב בפועל כפיו נוקש רשע, זה פרעו. מה אמר? כל הבן הילוד
היאורה השליחו, ואף הקדוש ברוך הוא עשה לו כשם שעשה, שנאמר, וניער פרו וחילו וים סוף, מהו היגיון סלע? אמרו ישראל, מה עלינו לעשות? אלא לומר שירים וזמרים, שנאמר, אז ישיר משה. ישובו רשעים לשאולה, ויבואו המלאכים סדומה, בערב סדומה, תני משום רבי נחמיה, כל דבר שצריך למד בתחילתו, תן לה היי בסופו. סדומה, סעירה, מצרימה, חרנה, הטיבון והכתיב, ישובו רשעים לשאולה, אם כי דברי רבי נחמיה, אם כן כיוון שיש היי בסופה, מדוע צריך גם כן למד בתחילתה? רבי אבא בר זבדה אמר, הלמד בא ללמדנו שהרשעים ייכנסו לביטי, לחפירה התחתונה שבשאול. ישובו רשעים לשאולה, אבל הרשעים בעולם הזה ובעולם הבא הם מתים, שנאמר ולא ימלט רשע ומשעות דנן מחזירן לשאול. שנאמר ישובו רשעים לשאולה. ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים. רבי אליעזר אומר, ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים. ישובו רשעים אלו פושעי ישראל, כל גויים שכחי אלוהים אלו פושעי גויים. דבר רבי אליעזר, אמר לו רבי יהושע, וכי נאמר בכל גויים, ועלו לא נאמר אלא כל גויים שכחי אלוקים. אלא ישובו רשעים לשאולה, מה ננהו כל גויים שכחי אלוקים. ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוקים. רבי אליעזר אומר, כל גויים אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים. ישובו רשעים לשאולה אלו רשעי ישראל. אמר לו רבי יהושע, אילו אמר הכתוב ישובו רשעים לשאולה כל גויים ושותק, הייתי אומר כדבריך, אבל עכשיו שאמר הכתוב שכחי אלוקים, יש צדיקים באומות שיש להם חלק לעולם הבא. ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוקים, המינים והמשומדים והמסורות והחנפים ומחללי שם שמיים, עליהם הכתוב אומר ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים, ואומר מעות מעוות לא יוכל לתיקון. ויאמרו הגויים לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה נשתנה ומה זו מכל הגויים שאהבת אותם ביותר? ואומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, אתם ידעתם אותי והנחתם אותי והשתחוויתם לעובדי אלילים שלכם ולא בטחתם בי, אבל ישראל קידשו את שמי שתי פעמים בכל יום תמיד ובטחו בי, לכן אני נותן להם שכר טוב. מיד מתביישים כל הגויים ושבין לתוך הגיהנם, שנאמר ישובו רשעים לשאולה כל גויים שכחי אלוהים. כי לא לנצח ישכח אביון, למנצח מזמור לדוד, עד אנה אדוני תשכחני נצח. אמר רבי ברכיה, מעשה באחד שהיה יושב ודורש, כל אלמנה ויתום לא תענון. אלמנה אחת שמעה, עתיה לגבה, אמר לה, זילי השתה, אמרה לה, לא עתית לגבך, אלא על דשעמאית, יתך אומר, כל אלמנה ויתום לא תענון. ואת אמרת לי, זילי, ואת עתיה למחר, כך אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, לא באנו אצלך, אלא סמוכים על רחמך, שנאמר, כי לא לנצח ישכח אביון, ואת מנשי איתנה. ואתה שוכח אותנו? קומה השם על יעוז אנוש. רבי פנחס אמר, חמישה פעמים דוד מקים להקדוש ברוך הוא בספר תהילים, אחד מהם קומה השם על יעוז אנוש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד בני, אפילו את מקים אני כמה פעמים אני קם ומתי אני קם, וכשתראה עניים נשדדים ואביונים נענקים, מדע עוד יכתיב משוד העניים מענקת אביונים, אתה אקום. שיטה השם מורה להם, אמר רבי אילאה בר יבורכיה, אלמלא תפילתו של דוד, כי לא לנצח ישכח אביון, תקוות העניים תובד לעד, הזכיר את העניים והתפלל עליהם. שיטה השם מורה להם, ידעו גויים אנוש הם הסלע, שיתן להם השם לעניים עושר, שיהיו הגויים נוהגים בהם כבוד, היו כל ישראל מוכרי רבב, דבר מאוס כחלב ושומן, שנאמר שיטה השם מורה להן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.